חנות חדשה שנפתחה בחנה החמור הלבן בעיר העתיקה בצפת עשויה לסייע ליצרני הבוטיקה הגליליים במשימה הקשה מכל שיווק התוצרת למטיילים. ליאת לוי כהן כתבתנו ביקרה במקום. חן החמור הלבן, שהוקם על ידי איש עם חזון קהילתי אקולוגי בתוך סמטאותיה של צפת העתיקה, מקיים בתוכו מזה מספר שנים פעילות חברתית ותרבותית מגוונת. We're trying to really create a connection here in all the activities between the natural energy and the environment of the Galil. השבוע נפתחה במקום גם חנות ייחודית הבאה לתת פתרון לבעיית ההפצה הקשה של יצרני הבוטיק הגליליים. כולנו עושים דברים מצוינים, טעימים, הכל 100% טבעי, אבל הבעיה הגדולה זה הפצה. אנחנו, רוב ההפצה שלנו עושים הפצה עצמית, אז ככה זה סוף סוף הזדמנות לכל המקומיים לטעום, להכיר ולקנות את המוצרים המצוינים שנהנים מהם בכל הארץ. לאומן הזעיר, קשה לפרוץ לשוק, ודאי לא יכול להגיע לרשתות וכולי, עלות הפרסום היא קשה מאוד, וזאת הזדמנות באמת מבחינה חברתית לאפשר ליזם הקטן, ליצרן הקטן, למכור ולהציג בצורה הכי מכובדת והכי יפה את הסחורה שלו. זאת פעולה ציבורית למופת. את המודל הזה שקיים כבר בכמה מקומות בארץ, מתכוונים להביא בקרוב גם אל קריית שמונה, ולשלב לתוכו גם תרומה לקהילה. מאוד חשוב לנו לעשות עסקים בשילוב של נתינה לחברה. מי שיפעיל את אותו סניפון של גליליס זה נוער בסיכון, יחד עם הארגון המקומי. בזמן הקצר שאנחנו נמצאים, כבר פוקדים את החנות החדשה בצפת לא מעט מתעניינים, תואמים, לוגמים, שוטפים את העיניים בטוב הגלילי, והכי חשוב, גם פותחים את הכיס. It is very good because I think it's very popular to sell and buy things from the, let's say, the area where it's produced, because I think it's useless and wasting energy transporting it to some other place. It was absolutely delicious. I'm a chef from San Diego. I have a cooking school and I want to taste everything that's in the store and try it. Delicious. Yofi.